לא מבינה כמה חיפשתי אותך. אתה לא יודע כמה חיכיתי לך. ככה שדופק פתאום הלב. למה הפסטיגל הפך להיות שומר שבת? קודם כל זה התחיל בגלל הרבה מאוד אומנים שרצינו לקחת אותם למופע ואמרו לנו לא, שבת אנחנו לא מופיעים. אז כן יושבים יחד וחושבים מי ניקח השנה ולא, הוא לא עושה שבת, לא, היא לא עושה שבת. זה התחיל לגדול המספר ואז הגיע עומר אדם. מאוד רצינו את עומר אדם באותה שנה ועשינו את זה. רגע, לאן אתם הולכים? למסיבה, עומר! מסיבה? שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי. ההחלטה של הפסטיגל לא להופיע בשבת שינתה את כללי המשחק בעולם הבידור. תמיד היו אומנים שומרי מסורת שנמנעו מלהופיע בסוף השבוע, אבל כשמופע הבידור הגדול בישראל, שבמשך 30 שנה קיים 5 הצגות בשבת, מחליט לשמור שבת, הוא נותן חותמת כשרות לכל אומן לדרוש יום מנוחה. אתה לא מרגיש אבל שזה פוגע באנשים החילוניים, שזה היום החופשי שלהם, ללכת להופעות, ועכשיו הם לא יכולים לראות את הפסטיגל. בדרך כלל הימים החופשיים קצת מתרחבים, יש גם שישי שבת, ובגלל שזה בחנוכה זה 8 ימי חופש, ואפילו קצת יותר, הם תמיד יכולים להגיע, זה לא כאילו שנחסם בפניהם. ההופעה הראשונה במוצאי שבת מתחילה עוד רגע לפני שהשבת יוצאת. נכון. האומנים שלא נוסעים בשבת, הם גרים, מתאכסנים קרוב מאוד לאולם והולכים ברגל. והם נכנסים בערך חצי שעה אחרי תחילת המופע. אנחנו מתכננים את זה ככה. היום כבר מקובל לחלוטין שאומן ידרוש לא להופיע בשבת, אבל בשנים עברו, זמר בתחילת דרכו שרצה לפרוץ היה מופיע בשישי בלילה. המגמה המתרחבת של אומנים שומרי שבת כנראה רק תגדל בשנים הקרובות. מי שירצה לראות מופע בסוף השבוע יצטרך לבחור מהיצע הרבה יותר מצומצם. לא קרה שהופעת בשבת מעולם? לא, אני אעשה את זה יותר כאן. אני מזמין את כולם לנסות אותי, להציע כמה שיותר כסף וממון ושבוע עם חופן, שק של זהב, וזה לא יקרה. חרשתי, אני חושב, את כל המועדונים בארץ, במיוחד בשישי, גיל 17, 18. עד שהגעתי למסקנה, אמרתי שראיתי כאילו שבכסף של יום שישי שאני מרוויח, אין ברכה. תקופה שעבדתי בשבת, כן, בעוונותיי, בצעירותי, אני רוצה להגיד לך שאף פעם לא נשאר לי כמעט שקל, ואני לא יודע למה. הייתה תקופה שהופעתי בשבת, אבל ממש מעט. אומרים שאתה מפסיק להופיע ביום שישי מתוך רצון אמיתי, האמונה, אז ההופעות והכסף מגיעים בצורה הרבה יותר גדולה וזורמת. כשהתחלתם להופיע, הופעתם בשבת. כן, כן. בוקר, צהריים, ערב, והיום נגמר. כשלהקת טיפקס קמה לפני 30 שנה, כל חבריה היו חילונים. בשיא ההצלחה, ב-2001 הם החליטו להפסיק להופיע בשבת, למרות שהיו חילונים, כדי לנוח ולבלות עם המשפחה. אני מאמין שהעמים צריכים להיות ייחודיים. ולכל העם יש את המקצב שלו. המרוקאים זה 6 מיניות, האירופאים זה 4 רבעים, ואנחנו, יש לנו תיבות של 7. ביום השביעי משהו משתנה. אנשים או נחים יותר, או עובדים יותר, או נוסעים יותר, או זה יותר, אבל לא אותו דבר. עוד שבת עברה בשקט. לפני כעשור פני הלהקה השתנו. המתופף תמיר ימיני חזר בתשובה והפך לחרדי. קובי עוז התקרב אל הדת, וגל פרלמן, הבסיסט, נשאר חילוני. הלהקה שלנו היא אוטופיה מדומיינת. יש לנו הכי דתיים והכי חילונים. אצלנו לאכול, אז צריך להביא גם כשר, גם יש לנו טבעונים, גם איזה, זאת אומרת, הלהקה היא סך כל חלקיה. מה אכלנו היום? רוגלח, שניצל. המורכבות של הלהקה לא נעצרת אצל המוזיקאים. בהופעות במוצאי שבת, אפילו לכלי הנגינה, יש דרישות. מה זה כלי נגינה שומר שבת? שבשבת הוא לא פשוט עוד לא נוסע או לא מנגנים עליו, הוא שובת. יש טופים של ההפקה, של טיפקס. שהטופים של ההפקה כן אפשר לעשות איתם בלנס, כי הם לא שלו. הם של ההפקה. המצילות הם שומרי שבת. המצילות שומרות שבת, אבל שאר הטופים הם שייכים להגברה, והגברה היא חילונית. למה לך ממנו, איך עזבת אותנו?
כשבטיפקס החליטו להוסיף זמרת להופעות, תמיר המתופף הלך אל הרב כדי לבקש אישור להופיע עם אישה, ומצא פתרון יצירתי לבעיית ההלכה. הייתי חלשה. כל אחד שומע באוזניות מה שהוא רוצה מבחינת בלנס, אז תמיר יכול לבקש לא לשמוע את הזמרת, והוא באמת לא שומע את הזמרת. רגע. אתה מתופף בזמן שהזמרת שרה, באותו שיר, על במה אחת, ואתה לא שומע אותה. איך אתה מנגן? אני מכיר את השיר בעל פה. בראש שלי יש את הזמרת. רציתי חופשיות, רציתי התקדמות. בחלום שלנו, עם ישראל מתנהג בצורה הזאת. זאת אומרת, לא מוותר על החרדים ולא מוותר על שירת נשים, מצליח לשלב את הדברים בצורה כזאת, שאנחנו כן נצליח ביחד לחיות, וכל אחד עם היתרונות שלו. אם מדברים על קדושה, אז חברות זה דבר קדוש. לכל אומן שומר שבת הייתה את ההופעה האחת הגדולה שגרמה לו, אפילו לרגע, להתלבט. היה לי הופעה באוסטריה, הייתי אמור להופיע שם במוצאי, שהטיסה תוכננה ליום שישי בבוקר. הייתי אמור לנחות שעתיים לפני כניסת השבת, הטיסה התעכבה, וידעתי שבאותו רגע אני נשאר בארץ ואני לא טס להופיע שם. ביטלת. והיה לי מחבש של לחצים ועשו שאלת רב, שום דבר. נאלצת לפצות את האוסטריה? זה היה רשום בחוזה, זה מאורגן בחוזה. כשאתה עכשיו חותם חוזה, יש סעיף שבת? כן. היו לי לא מעט הצעות שאני קיבלתי, נגיד ערב סילבסטר יצא ביום שישי. רצו אותי הופעות בארצות הברית. הופעות, נגיד הופעה בצרפת, בכלל הופעות בעולם. הציעו לי לא מעט כסף. אני אומר לך, מספרים הזויים. סירבתי בנימוס וסירבתי בכל תוקף, אמרתי כל כסף וכל מספר שלא יהיה. יום שישי, אני לא מופיע. הייתה לי הצעה כזאת לפני בערך שנה וחצי, שנתיים, להופיע בווגאס ביום שישי בערב, באחד המקומות הכי נחשבים שם, ודחיתי את ההצעה בכיף. אני לא אגיד לך שזה לא עשה לי משהו קטן, אולי יכלתי להרוויח את הסכום הזה באותו ערב, אבל התלבטות לא הייתה. אתה יודע, היה איזה זיק של מחשבה, בכל זאת אנחנו בני אדם. במשך שנים ארוכות אלי יצפן היה עוזב את ביתו ביום שישי בערב ונוסע להופיע בפני מאות אנשים. זה התיש אותו והוא חיפש דרך להפסיק להופיע בשבת. טענות עם רוחניות. היה לי ביקור אצל הרב עובדיה יוסף זיכרונו לברכה, והוא שאל אותי, אתה מופיע בשבת? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, לא, תוותר על זה, אתה יודע, אתה מופיע, אבל אתם מביאים עוד 500 מכוניות, ועוד אנשים שלוקחים בייביסיטר. בקיצור, הראה לי איך אני מחלל את השבת, אני גורם לאנשים לחלל את השבת. באתי אחרי הביקור למרגן שלי, ואמרתי, תקשיב, אני מפסיק להופיע בשבת. הוא חטף שוק, אז זה הכל יהיה בסדר. ועם הבוקר העולם, שוב לא נראה לך מושלם. הוויתור של אומן או מופע על קהל גדול בסוף השבוע אמור באופן הגיוני לפגוע בהכנסות, אבל בפסטיגל דווקא טוענים שיום המנוחה הרוחני הביא איתו גם ברכה כלכלית. אני לא יודע מה הסיבה, אבל השנתיים האחרונות שלא הופענו בשבת היו ההצלחה הכלכלית הכי גדולה. תגיד משהו מיסטי, משהו מהשמיים, לא יודע, אולי.